לא יודעת איפה זה נועם. Again, again and again. איזה מספר אתה, אדוני? אני... איפה רואים את המספרים? מספר 234, 234 כחול, שזה בכלל לא בעמדה הזו, אתה בכלל בטעות בכיוון, אבל בכל מקרה אנחנו... ננסה לעשות איזה מאמץ. תראה כל עמדות תפוסות, בתפוסה מלאה, מה שנקרא. תמתין, כן, תמתין, אולי עוד חודש, חודשיים. אני קורא שירים. זה מטורף מה שקורה פה. ראש העיר גם פה. כן, מה שאתה רוצה, תבקש. לא בטוח שאני אתן לך, אבל תבקש. And relax. Keep your eyes on the screen. Numbers have no meaning, like words. Stop thinking. Only my words right now. קומה שנייה. כן. אדמיניסטרציה טרנסנדנטלית. Income. And expenses. Some... Repeat.